אומרים שמהפכת ה-AI תשנה את החיים של כולנו. הלוואי. היי היי, יצבע סוסים בשלל צבעי הקשת. היי היי, יפתור את הבעיה של הזקנה. היי היי, היי היי, יוריד מתוק על כל חתיכת יבשת. היי היי, יפרוץ לך אל המייל ללא בושה. הלוואי. סליחה, זה המייל הפרטי שלי. מה לעשות? ה-AI הזה לא AI. היי היי, שכפל אותך את הזהות גנב. את האשראי שלך גנבו, עקצו אותך גברת. היי היי, זייף סרטון שלך עם ידידה בדוביי. היי היי, תלך תסביר, זה לא שלי הילד. זיופים, פריצות, כדי ליהנות מכל ה-AI הזה צריך שבזק תעשה מהפכה בהגנה על האינטרנט. נשמע לי שזה הולך לכיוון של פרסומת. וזה מעולה לי עכשיו שיש לי ילד AI לפרנס. שב זקוף. ביי איי, עם בזק יש לי וואחד הגנה. ביי איי, עם בזק אני ישן בשקט. בזק מחברת את כולם למהפכת ה-AI. הצטרפו עכשיו לאינטרנט מוגן יותר עם וואחד הגנת סייבר משולבת AI.